איך לספר לילד שלי בשורות רעות כמו מוות של מישהו קרוב? למה זה מלחיץ אותנו? לא נוח לנו, אנחנו חוששים מזה. הנה הדרך לספר לילד שלנו על מוות של אדם קרוב למשפחה בדרך שהיא לא תשרוט אותו. בכל מקרה, בכל הגילאים אני מציעה לדבר על המצב ולא להשתיק. ודי להגיד לי, הוא קטן, הוא לא מבין, הוא מבין יותר טוב מאיתנו, כי החושים בתת המודע שלו עוד יותר פעילים כדי לקלוט מצבים חברתיים ורגשיים. אני תמיד מעדיפה בית שמתקשר את החרדה, כאוס ואובדן, מאשר משתיק אותה. הילדים שלכם מרגישים אותנו, וחשוב שנדבר בהתאם לגיל שלהם. כמובן, לגיל הינקות אין שום צורך לומר דברים קונקרטיים, למעט נפרדנו מי, אנחנו נתגעגע אליו, בואו נצייר לו ציור. לגילאים הבוגרים יותר חשוב לומר באופן מלא את המילה מת. בכל גיל הילד שלנו תופס מוות באופן אחר, יש לי לא מעט סרטונים על זה באינסטגרם שלי, אתם מוזמנים לעקוב. אבל זה קריטי להנחיח את המילה הזו כדי לא לייצר פחד ממוות או לחלופין חרדה. אנחנו נשאל את הילד שלנו איך הוא מרגיש עם הידיעה, מה הוא מרגיש, ניתן מקום לכל רגע שיעלה, ונזכור שהרבה ילדים יגיבו בזעם שיופנה כלפינו, כמו, את לא לקחת אותי אליו, ועוד כל מיני אמירות כאלה. כל מה שכדאי לעשות בשלב הזה הוא פשוט לשקף את הרגש. אני מבינה שמאוד קשה ועצוב לך, אני מבינה שלא קל לך, ואפשר גם לשתף את החוויה שלכם, גם לי קשה ועצוב בלב. בשלב הזה אפשר להציע ולשאול את הילד מה יעזור לו להיפרד כעת, אם זה בציור, בשיר, בכתיבה או בזמן איכות עם עצמו בחדר, אבל תנחיכו את זה במילים. תזכרו, האפשרות להעניק לילד שלכם מרחב להתאבל באופן בריא מולכם, תאפשר לו את הידע להתמודד בעתיד עם אובדן ואבל, גם אם זה בכלל לא קשור במוות של ממש. שלחו את זה למישהו שזה יכול לעזור לו ברגעים האלה ובואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים.